רגע. 155. נשבע לך גאולה, אני מה זה משתדל? מה זה משתדל? אני יכולה לשמור אותך משמין. טוב, יאללה, רד, רד. וואי, כל זה בשבילי? למה לא נסגר את הדלת? תהיה שמן, זה למה. מה זה, שני שמנים בחיתול עם תסרוקת של דוגמנית? תהרוג אותי, אני לא מבין איך עשו לו בארץ. מה אתה רוצה? אין שמנים בארץ. אני הולך לפתוח חוג סומו לשמנים פה ברמלה, אתם לא תדעו מאיפה זה בא לכם. מי בא איתי? אהרון, מה יש לך? אני עוזב את הדיאטה והולך להיות מתאפק סומו. סומו זה לא רק להיות שמן. אלוהים ישמור, נהיית יותר שמן מאבא. אמא, תצאי לי מהחדר. לא, אני לא לובש את זה, מה, אני קוקסינם? תגיד, קיטנו, יש מצב שאנחנו לובשים את זה על הבגדים? תאמיני לי, זה אבא, את יכולה להיות שמנה ומאושרת, זה הכל אצלך בראש. אצלי זה לא בראש, אצלי זה מרוכז בתחת. מי מהם? שמה. וואו, בואי נע, אורי, כמה פעמים אני צריך לבקש ממך להזיז את התחת הגדול שלך מהשטח שלי, אה? מה זה הגדול, יקי?